חסון, דור זלי. טוב ניצן. קבל מכה מכדור בעצם בלב. גרופו. יופי ג'ייסון. חבק עם הבאסר, שלוש נקודות, יופי נרקפור. יופי שכדוסר, עידן סנדרסטון, יופי שומן. אדריאן, סל מאחריו. ג'ף אדריאן. שלוש נקודות, פורים. מה זה בצ'קול? לא לתת. קיר לדפורט! ועכשיו דוסון. חברה שם דוסון. שלוש נקודות. דו, טרופו. דו, טרופו. שלוש נקודות. דוסן, שלוש נקודות. אופי של כדור, אבי! טרופו! בואו נשמור! יופי של כדור, אבי! טרופו! הגנה, הגנה! שואו דוסה! לך זה מה-97, 91, כוונה זה...